שלום לכולם וברוכים הבאים ליום השני של כנס העשור של עמותת צעדים קטנים. אני נרגשת להיות כאן ולדבר במושב המיוחד שכולו מוקדש לטיפול בחולים הבוגרים. עד לפני כ-15 שנים דושן נחשבה כמחלה של ילדים. תוחלת החיים הייתה נמוכה יותר. לשמחתנו, בעקבות הידע שממשיך להצטבר על הטיפול במחלה, תוחלת החיים עולה וגם איכות החיים משתפרת. החבר'ה הבוגרים שלנו למעשה הם אלה שסוללים את הדרך לחולים הצעירים יותר, ואנו עושים זאת יחד איתם. בתחילת דרכה של העמותה, היה רק גורם מקצועי אחד שהתמחה בטיפול במחלה. והייתה מרפאה בבית החולים אלין, שמתמקדת בפן השיקומי של המחלה, כפי ששמעתם בהרצאות אתמול. יצרנו קשרים עם ארגונים מקבילים בעולם, וביקשנו ללמוד מהי הדרך הנכונה לטיפול במחלה. בעקבות העמקת הידע, ומתוך שיתופי הפעולה, קמה בשנת 2013 המרפאה הטיפולית הרב-צוותית הראשונה, בבית החולים הדסה, בניהולו של פרופסור יורם נבו. כיום אנחנו שמחים שיש כבר מספר מרפאות עם מספר מומחים בתחומי המחלה, מה שמוביל לשיפור עצום באיכות חיי החולים. כבר מספר שנים שאנו פועלים להקים מרפאה רב-צוותית לחולים הבוגרים. הפעם זה כבר נראה ממש קרוב. בנוסף, אנו בעמותה פועלים יחד עם החולים הבוגרים לייצר מענים שמותאמים לצרכים שלהם. דאגנו לבצע התאמות של המענים גם לרוח התקופה הזו, כמו מתן תמיכה רגשית מקוונת, מגוון תחומים של הכשרה מקצועית לפיתוח חיים עצמאי באופן מקוון ועוד. חשוב לנו שהבוגרים יהוו דוגמה לדרך שבה אפשר לחיות ולנהל חיים עצמאיים למרות המגבלה. אחד הבוגרים שאפשר לנו הצצה לחייו הוא אמיר. בואו נראה אותו. קוראים לי אמיר דהן, אני בגיל 36, סובל ממחלת ניוון שרירים דושן. לא מזמן עברתי אירוע קשה, קיבלתי דום לב בבית חולים, ומשם זה חיזק אותי עוד יותר, לא רק באמונה, גם בחיים. אני מאוד מאוד שמח להיות פה. מה קורה? מה נשמע? טוב, איך אתה? ברוך השם, איך אתה? הכל בסדר? כן. איך היה הבדיקות? לבני, להניח תפילין. בתור ילד, אני זוכר את עצמי בתנאי רגיל, עד גיל 9 בערך 10. בגיל 9-10 התחילו הצליות של המחלה, התחילו כל מיני נפילות ברחוב, עד ששברתי שתי רגליים. שלום עליכם. בגיל 14 בערך ישבתי כיסא גלגלים, ומשם רק קדימה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, להניח תפילין. אמן. זה חבר שלי, בני. הוא נתרם להניח לתפילין כל יום. שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, לך. אני מוגבל באופן פיזית, אבל באופן שכלית אני מסוגל לעשות הרבה יותר. הבנתי שאני מסוגל לנהל 3 חנויות צילום שהיו לי בעבר, כיוון שהענף הוא לא הולך ומתפתח, כבר בחרתי לפרוש משם. רגע, שלומי, יש לי איזה בעיה במעלית, אני חוזר אליך, תכף. ביי. חברים, תן לו פה מכה בצד, תן לו פה מכה, זהו. אני נהנה, אני לטייל ככה בחוץ, זה עושה לי את זה. יש פה איזה מסעדה של חברים, אנחנו אוכלים פה איזה פעם בשבוע, פעם בשבועיים. כשהייתי ילד, ועוד הייתי הולך, הייתי בא עם אבא שלי הרבה לדוק פה. כשהוא היה בא ימי שישי מהצבא, היינו לוקחים חכות, סל, ובאים לדוק פה בימי שישי. עופר, מה העניינים? הבאת משהו? הבאת משהו? עוד לא, עכשיו באתי, כמה דקות. אתה עובד אחרי צהריים? כן. שם ישמור אותך. אני אוהב לבוא לפה, לראות את הים, שקט, יש פה אוויר צלול. פה אני בא, חושב עם עצמי. נותן לנפש להיות בשקט. אבא שלי אלוף משנה במיל, ואמא שלי עקרת בית דואגת להכל. זאתי אחותי שלומית. היי שלומית. היי. שלומית גרפיקאית בחסד עליון. אלופה. יש לה עסק. מה? קוראים לעסק של המדפיסות. תספרי להם. עסק של המדפיסות על המוצרים.
זה בא מהבית האופטימיות הזאת, זה מה שההורים שידרו כל הזמן. בגיל ה-30, פתאום ראיתי את כל החברים שלי סביבי, בונים משפחות, מתחתנים, ילדים מגיעים לעולם, אז אמרתי שגם אני רוצה את זה. זוג חברים, הכירו לי את לאה, התחלתי לצאת איתה, התחלנו למסע את הזוגיות, היא עברה לגור פה איתי ביחד, אישה נפלאה. זה דירת עמידר שאני קיבלתי לאחר מאבק מאוד מאוד קשה. חרקתי שיניים, זה בית שהיה 55 מטר, ואני הגדלתי אותו ככה, מכספי הפרטי. הכל מסודר, עלה לי הרבה כסף. תכננתי את הבית לפי הצרכים שלי, כל הפתחים של הדלתות הם מאוד מאוד רחבים. מפסיקים מאוד מאוד נמוכים, בשביל שאני אוכל גם אני בעצמי להדליק ולחבות מתי שאני צריך. כשעברתי לבית הרגשתי מאוד מפוחד ובודד, והכל, זה היה לי סוג של משבר. אבל אחרי חצי שנה הבנתי שיש לך עובד זר, שיש לך מי שמטפל בך, שיש לך מי שדואג לך, ואחרי זה אתה מתחיל חיים של זוגיות. תשמעי, אין ספק שההורים כל הזמן לצידי, והם באים ובודקים, והכל. אבל כשאתה מתרגל לחיים עצמאיים, כבר אתה לא יכול לחזור לבית של ההורים, זה בעיה. רג', אני הולך להביא את הילדה, טוב? אוקיי. עליזה, מה קורה? אליה. אבא שלי חתם בבוקר? לא. עשה קשקוש מספיק. אבא, איפה הטלפון? הטלפון שלי בבית. למה? מה את רוצה, לשחק בו? כן. טוב, בואי נלך הביתה ונשחק בו. הגיעה לנו הגברת מי על העולם, ופתאום הבנתי שהעולם משתנה, אתה מקבל יותר משמעות, אתה מקבל יותר מחויבות להרבה דברים, בפן המשפחתי, שאתה צריך להחזיק אותו גם מבחינה כלכלית, לראות שהכל בסדר, לא להיות מפוזר עם הכסף שיש לך. הכל עם הרבה חשיבות, הכל עם הרבה מהלכים בראש, אתה צריך לחשוב עליהם קדימה. הילדה מביאה לי אושר, הילדה מטפסת עליי, מנשקת אותי, מחבקת אותי, כל היום דדי, אבא. שאתה מרגיש שמישהו דואג לך ואכפת לו ממך. זה אושר עולמי. שיתופי הידע בין ארגוני ההורים בעולם ובין רופאים מומחים חשוב מאוד ומקדם באופן משמעותי את הידע על הטיפול במחלה. בדקות הקרובות נשמע הרצאות מתחום הטיפול הרב צוותי בחולים בוגרים ושתי הרצאות המתמקדות בתחום הנשימתי. לאחר מכן נקיים פאנל שאלות ותשובות עם המרצים. אתם מוזמנים שוב לכתוב בצ'אט שאלות ותשובות, שאלות שתרצו לשאול את המומחים ואנו נשתדל להעלות אותם. כפי שאמרנו, תחום הטיפול בחולים הבוגרים הוא יחסית חדש, ולכן ביקשנו מפרופסור רוס קווינליבן, שמנהלת מרפאה רב-צוותית לחולים הבוגרים בלונדון, לשתף אותנו בדרך ובידע שהיא צברה. אנו מקווים ששיתוף הפעולה איתה יתרחב, ושהמרפאות שיקומו כאן בארץ ישמשו בעתיד הלא רחוק, דוגמה ומאגר ידע טיפולי למדינות נוספות. Thank you very much for inviting me to talk at your conference today. It's a great pleasure to participate in this meeting. I'm going to talk about the multidisciplinary management of adults with Duchenne muscular dystrophy and perhaps raise some of the challenges that we have faced over recent years and what we have done to try and address them. So we have a very rapidly changing cohort of adults with Duchenne. When I started working at the National Hospital here in London, we had only 20 patients in 2011. We now have 165 adults with Duchenne dystrophy under our care. They range between 17 and 40 years of age. And what's very different about this population is that now 9% of our patients are still able to walk independently. 2% of patients are able to self-propel their own wheelchair and can transfer. And the oldest person living in the UK with Duchenne muscular dystrophy had his 50th birthday earlier this year. This is very different to when I first started in the field
in the 1990s. So this new and growing population of young adults with Duchenne are quite different to patients that I knew in the past. My impression from talking to young men is that they now want to be seen as normal and they want to just get on with their lives. They're much more independent than their previous generations, and they're healthier than the previous generations of Duchenne adults. And because of these factors, they're likely to be less aware of the importance of regular follow-up in the hospital and of cardiorespiratory screening. And because many of our adults are now taking steroid treatment, their health needs are much more complex. In addition, I now have adult patients with taking novel treatments, in particular Ataluren or Translarna, and also Eteplirsen, which is an exon-skipping drug. So in order to try and improve the services for adults with Duchenne dystrophy, about 3 years ago, I established a national network in the UK called the Adult North Star Network, which has been funded by the charity Muscular Dystrophy UK. Our network includes 18 centres of adult neurologists, respiratory physicians, cardiologists and therapists looking after more than 650 adults with Duchenne muscular dystrophy. Our goal is to improve services for adults attending these centres. And to that effect, we have now developed our own standard of care, which was developed following a series of workshops with experts in the field. We are developing our standardized outcome measures, and we have developed a natural history database so that we can audit our standard of care and adapt that in the future. We also want to become trial ready for this population of patients. So our standard of care document, I'm just going to go back a slide to let you know that if you want to see it, you can download it from the British Myology Society website. It's free. But I'm not going to go through the document in detail because it's quite a large document and we're hoping to produce a version for lay people, which will be easier to read. But if we were to summarise the key points that came out of this standard of care document, is that for each of the systems that are needed in terms of specialist care, what's really important is to have an expert, a consultant or an expert who knows Duchenne patients and who understands the problems that they get. And of course, care has to be proactive and anticipatory. And we're now having to bring in specialists from other areas, as well as cardiac and respiratory care. Gastrointestinal care has become a big part of our service. And now we're moving into renal care as well. So this is only part of our multidisciplinary team here, and we meet on a weekly basis. Our team includes a cardiologist, this is Antonis here, a respiratory physician, an endocrinologist, a neurologist, a gastroenterologist, physiotherapist, occupational therapist, speech and language therapist. We bring in from time to time our pain team. We have a full-time clinical psychologist, and from time to time we bring in specialists in palliative care and renal medicine. And over in the corner here is Javid, who is our specialist anaesthetist, who gives advice on general anaesthesia. We don't have access to orthopedics at our centre, so we have to refer patients, unfortunately, to another hospital, but we do, through our physiotherapy team, provide orthotics. So you can see that it's a very complex package of care that our patients require. And as I've said, this is a changing natural history. So of 119 patients, you can see that 82 had been treated with steroids and 37 had never had steroids. But of our steroid-treated patients, you can see that the length of time they were treated varies from 1 year to more than 10 years in the majority of patients.
And if we then look at the effect of those who are still on treatment when they reach the adult service with those who had previously been steroid treated, what you can see is a marked improvement in the respiratory care of those who are still taking steroid treatment. In addition, you can see that the mean heart function, the ejection fraction, again, is better in our patients who are still taking steroids. And if we look at some of the other features of our patients, our steroid-treated patients are a little heavier, which is to be expected, than our non-steroid patients. But actually, what I would say for most of those patients, it's an advantage because some of our steroid-naive patients are very underweight. Less than half of our patients on steroids require non-invasive ventilation, compared with 81% of those who are not taking steroids at the time of transition. And you can see that the steroid naive patients are more likely to have scoliosis. They're more likely to require feeding and nutritional support through a gastrostomy, and they're more likely to have bowel issues. All of our patients, steroid or non-steroid, are treated with cardiac medications as per the international standards of care. Our steroid patients, however, are more likely to have had bone fractures, they're more likely to have cataracts, and they're more likely to have kidney stones. At the moment, we're still looking at renal function, and we measure a blood test called cystatin C. So this data is a little early for comparison, but we're finding that for a number of patients, this value is mildly abnormal. We have had two patients who are non-steroid treated who have developed renal failure. Thankfully, we've been able to reverse this with intravenous and oral fluids. So you can see that our Duchenne population are really very complex and have very multiple healthcare needs requiring multiple specialists. And actually, most adult neuromuscular services are not really ready for this influx of patients. And quite often, there is a lack of coordinated care across specialists. So many patients will have to go on different days or even different hospitals to see a cardiologist and a respiratory physician and so on. And often these specialists do not talk to each other. And one big complaint that most of our adult patients have is that they have a lack of access to physiotherapy. So it's not surprising, therefore, that patients commonly fail to attend their appointments. And in fact, this has been noted in several publications. The first one here, an ENMC workshop, which reported from a USA group that 20% of their adults with Duchenne and Becker muscular dystrophy were lost to follow-up. Again, a CARE-NMD survey found that in the UK, this is about 5 years old, this survey, a third of adults with Duchenne were not receiving their recommended heart and lung checks and had limited access to physiotherapy. And again, this final paper here was from Newcastle in the UK, and it was asking the question, why do patients fail to attend their appointments? So, we decided to try and overcome this problem, and it's really not rocket science. Instead of sending the patient to see multiple specialists, what we decided to do was bring the specialist to see the patient. In other words, put the patient at the centre. We were very lucky in that our charity funded a new ward called the Neuromuscular Complex Care Centre, or NMCCC. And given that all of our Duchenne patients have to once a year at least have a sleep study where they're admitted, we thought it was sensible to bring all of the specialists to see them while they're admitted for that sleep study. So, for example, they will have their cardiac echo and see the cardiologist and so on. And this means that the patients get known very well by the team. They come into our ward every 6 months or 12 months. And so because of that, the ward becomes their first point of access. So when they've got a problem, they ring the ward.
And we have found that this has been highly cost effective, and in fact, costs less than sending the patient to multiple outpatient appointments. And if we look at the outcome of these NMCCC admissions, what we found is a 60% drop in acute hospital admissions. 91% of our patients reported improved care, and the range of services accessible to our patients was greatly increased. So we think this is a highly successful model, and although it took a while to persuade our patients to come in, I think now they would not change things. But if we're talking about adults with Duchenne, it's really important we talk about transition, which is the preparation for adulthood, which is a key factor in encouraging good life choices in our adult patients. So transition is about preparing for adulthood, helping the young person to develop resilience so that they can maintain relationships, make healthy choices, manage their healthcare appointments, and make informed decisions. We recently did an audit of transition experiences of young people attending our neurological hospital over a 3-year period. We managed to capture 1,385 patients, and we had a 24% response rate to our survey. And we were looking at the impact of their condition on the transition process. What we found was that almost a third of these young people were either not in work or education. 60% had felt the condition had prevented them from achieving their academic or work ambitions. And a further 73% reported depression and/or anxiety. 83% said that their condition had had a significant effect on their social life, family, or hobbies. And 50% were still living with their parents at the age of 25, and 66% wanted to attend appointments with another person. And there are a number of themes that came through when we looked at the qualitative statements, but the most important ones were anxiety, wanting support to make decisions, a feeling of stigma, and a feeling of isolation and the need for peer support, which came out very strongly. There have been many documents published in many countries on transition. In the UK, we have something called NICE, which is the National Institute for Clinical Excellence, and they have produced guidance, which is summarised in the British Medical Journal. And I think it's typical for all transition documents that you might see. It's really important that actually families and young people are informed as early as 12 years of age. It's no good waiting till they're 16 or 17. And by the time they're 13 or 14, they should start being involved in a transition plan. They should be treated as an equal partner and supported to make their own decisions so that we can foster independence and agree goals. As clinicians, we should link with social care and education. And ideally, there should be a transition coordinator, and the young person should have a health plan or passport that's reviewed annually. It's really important to involve young people in service design. And again, peer support is crucially important for this group of people. So it's really important when we see young people in the paediatric service to encourage them to think about the future, and to encourage them to focus on what they can do and not what they can't do. We set them goals, for example, to know what their medication is and why they take it. And we try and encourage them to plan for the future, particularly for higher education and employment. Participation is a key element of transition, but also for caring for adults with Duchenne. And in order to prepare for that, it's really important to encourage the young person to develop a circle of friends that will continue those friendships once they leave school. Team sports are very good, such as wheelchair football, hobbies, education, and pets. And of course, encouraging the young person to go on to higher education, I think, is a really good choice.
People look at me in amazement, particularly teenagers, when I say, what are you going to do when you leave school? Because I don't think it had really dawned on them that they might get a job. But we should be encouraging them to think this way, encouraging to think how they're going to get around: public transport, drive yourself, walk around the street, or get someone else to drive you. These are choices that people can make, as is the choice of living independently with support, which many of our Duchenne adults do. And we have several Duchenne patients now who are in relationships and who have children. In terms of peer support, our clinical psychologist has established a young person's group for people with neuromuscular disorders. So it's girls and boys, not necessarily just Duchenne patients, but this has proved very, very popular. And they meet every fortnight. And because of COVID, they're now meeting via Zoom. And this has been a really successful group. And of course, charities. So in the UK, we have the DMD Pathfinders, a charity of for adults with Duchenne that provides very good peer support. So just to summarise, I think it's important to understand that adults with Duchenne dystrophy are much more independent and healthier than they've ever been before. Preparing young people for adulthood with Duchenne is now essential. And if we do not give them a good experience when they attend hospital, it's quite understandable that they will fail to attend. So they've got to be perceiving benefit. And their care needs to be proactive, multidisciplinary, and coordinated. And I think we really need to develop centres of excellence for adults with Duchenne that will be key to improving care further in the future and developing clinical trials for adults with Duchenne. So thank you again for listening to my presentation. It's been a great pleasure to talk at your conference, and I'd be very pleased to take questions later on during the Q&A session. Thank you again. שני תחומי הטיפול המשמעותיים אצל החולים הבוגרים הם הנשימה והלב. בתחום הלבבי הצטבר ידע רב. ישנם מענים שקיימים במחלות אחרות ומיושמים בשנים האחרונות גם אצל חולי דושן, כמו קוצבי לב אשר מאפשרים להם עוד שנות חיים ארוכות ואיכותיות. בתחום הריאתי, לשמחתנו, המשעל נמצא בסל הבריאות. מה זה אומר? זה אומר שרק צריך לוודא שמי שצריך יודע איך ומתי להשתמש בו. כאשר יש הידרדרות של התפקוד הנשימתי ויש צורך בשימוש בעזרים שונים, חשוב להכיר את האפשרויות השונות. חשוב שיהיה גורם מקצועי שידע להתאים את העזרים הנכונים ואת המעקב הנשימתי. אנו ממש שמחים. בקרוב מתוכננת להיפתח מרפאה רב-צוותית לחולים הבוגרים בבית החולים בלינסון. דוקטור אריק בלטסקה, מומחה בטיפול נשימתי בחולים בוגרים, יסביר על העזרים השונים ופעילות במרפאה הנשימתית. שלום לכולם, שמי דוקטור אריק בלטסקה, רופא ריאות מבוגרים בבית חולים בלינסון. אנחנו עכשיו נדבר על היבטים של דושן במבט של רופא ריאות מבוגרים, מה אנחנו עושים בבית חולים שלנו, והמטרה זה שאתם גם תבינו מה קורה כשאתם מגיעים אלינו, גם בתקווה בעתיד למרפאה מולטי-דיסציפלינרית שאנחנו מקימים ביחד עם נוירולוגיה וקרדיולוגיה. אז כפי שאתם רואים, הסיבוכים הנשימתיים הם בולטים עם הגיל, כשמגיעים אחרי גיל 20-25, הסיבוכים הנשימתיים גם במהלך היום, גם במהלך הלילה, גם מבחינת השיעול הם משמעותיים. ואיך אנחנו יכולים לבדוק את זה? אז מבחינת התת-עברור במהלך היום, אנחנו בודקים או פחמן דו-חמצני בצורה פולשנית או לא פולשנית, כמו שעושים אצלנו, גם סטורציה. בלילה, מבחינת התת-עברור, מה שאנחנו יכולים לעשות כדי להבחן זה בדיקת שינה, וכמובן גם תפקודי ריאות, FBC, ומה שגם עשינו ביום, גם בלילה, בדיקת של פחמן דו-חמצני וסטורציה.
לגבי שיעול, קושי בלהשתעל, אז זה בבדיקות של תפקודי ריאות, לא שגרתיות, אבל הציוד זה תכלס אותו ציוד, טכניות אותו, טכניות אותם טכניות, וזה מתבצע באותו מקום, זה פיק אוף פלואו, מקסימל אקספירטורי פרשור, ב-FBC. זה, כמו שאמרתי, עושים את זה בתפקודי הריאות. מה אנחנו מחפשים מבחינת סימנים של בעיות עם השיעול או בעיות עם העברול של הריאות כתוצאה מחולשת שרירים? אז שיעול לא תמיד קשה לזהות אם יש בעיות, לפעמים מזהים את זה כשיש צינון או קצת נזלת, ואז הנזלת יורדת אחורית, ואז יש קושי בלהוציא ולפנות הפרשות. לגבי התת עברור בלילה, אז מרגישים שינה לא טובה, שינה תסוסתית, סיוטים, נחירות, זיעה לילית, בבוקר יכולים להרגיש כאבי ראש, במהלך היום עייפים, מנקרים, אפילו ישנוניים, שינוי במצב הרוח, גם הפרעה בזיכרון, דבר שיכול להפריע ללימודים. במהלך היום, האם יש תת עברור גם, אפשר להרגיש קוצר נשימה, לא תמיד קשה לזהות, הרבה פעמים יש כבר בעיה של ניידות, אז כמובן אין קוצר נשימה במאמץ, או קשה לזהות הפרעה במאמצים, לפעמים במאמצים מינימליים כמו מעבר מהכיסא למיטה, גם הרגשה של חרדות, ירידה בטון הדיבור, וגם קושי בלדבר בגלל חסר אוויר. כשאנחנו מזהים הסימפטומים האלו, אז אנחנו צריכים להמשיך בעוד כמה בירורים שעושים אצלנו, כדי לראות האם יש צורך בהנשמה לא פולשנית בלילה, בהתחלה. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שפתאום פוגשים אתכם בפעם הראשונה, ויש מצב לא פשוט, ואז כבר צריכים להתחיל הנשמה לא פולשנית במהלך היום, מאותו רגע. בדרך כלל, בעיות מתחילות בלילה, אפשר לזהות אותן בלילה, וזה על ידי, כמו שאמרתי, תפקודי ריאות, FBC בין 30% ל-50%, או כשמודדים פחמן דו-חמצני ביום, בערנות מעל 45, איך מודדים פחמן דו-חמצני? אצלנו מודדים בצורה לא פולשנית, לא צריכים לדקור, לעשות את קירה בעורק של היד, אלא עם ציוד מיוחד שמחברים לאוזן, עם מדבקה, כ-20 דקות, חצי שעה, וזה נותן לנו אינדיקציה של פחמן דו-חמצני בדם העורקי, אמין כמו דקירה של עורק ביד, גם מודדים ריווי חמצן, ואם הוא מתחת ל-95, זאת אינדיקציה גם להתחיל טיפול עם הנשמה לא פולשנית בלילה, וכמובן, אם יש צורך, אז עושים בדיקת שינה, אם לא מוצאים שום דבר אחר, ויש חשד להפרעות בלילה, פשוט עושים בדיקת שינה, והבדיקת שינה מודדים גם פחמן דו-חמצני בלילה, גם חמצן בלילה, מודדים תנועות הנשימה, אם יש הפסקות הנשימה, או אם יש ירידה בחמצן במהלך הלילה, וזה נותן לנו התוויה להתחיל טיפול עם הנשמה לא פולשנית בלילה. כאן אפשר לראות בבירור בדיקת שינה, לא בדיקה מלאה, אבל רק הסטורציה והפחמן דו-חמצני, רואים בערנות, כף יפה, ישר, קרוב ל-100%, ובמהלך הלילה צניחות עמוקות של ריווי חמצן עד לכמעט 85%, אפילו קצת פחות מ-85%, והפחמן דו-חמצני וערנות הוא גם קף ישר, יפה, לא זז לשום מקום, קרוב ל-45,
ובמהלך הלילה מתחיל להתאפס. זה מה שאנחנו מחפשים כדי להתחיל, האם יש צורך ולהתחיל הנשמה לא כל שנים בלילה. וזה אתם, חלקם אתם מכירים, זה המכשירי ביפאפ, כמו הטלפונים, כל מיני צורות, כל מיני מסכים, מסך מגע, כפתורים ככה, כפתורים ככה, לא משנה, כולם עושים אותו דבר. בסופו של דבר, המטרה שלנו זה לא רק להתאים את המכשיר הנכון, אלא גם את המסכה הנכונה, יותר חשוב. יש גם כל מיני מסכות, וכמובן צריכים לחשוב מה מתאים, מה לא מתאים, משהו שפותח את הפה במהלך הלילה, אז מסכה באף לא כל כך מתאימה. מישהו שיש לו פצעי לחץ באף, אז אנחנו צריכים לחפש מסכה אחרת, וזה מה שאנחנו עושים כשעושים התאמת ביפאפ, לא רק את המכשיר, אלא גם את המסכה. ההנשמה היא יעילה, כאן רואים מחקר שעשו, כמה מחקרים, כמה שנים, שבזכות הנשמה לא פולשנית, הפחמן הדו-חמצני יורד באופן משמעותי מלפני עד לאחרי הנשמה, באופן עקבי. עכשיו, מתי אנחנו מתחילים ביום הנשמה לא פולשנית? ברגע שמגיעים ל-FBC מתחת ל-20-15%, שוב, FBC זה תפקודי ריאות, או כשהפחמן דו-חמצני הוא מעל 45, למרות טיפול עם הנשמה לא פולשנית, עם ביפאפ, בלילה. נושא אחרון זה הטרכיוסטומיה. טרכיוסטומיה כמובן מאוד תלוי בעדיפות של המטופל, של המשפחה. כאן זה קפיצת בכמה מדרגות בטיפול. יש כמה אינדיקציות שתמיד אפשר לדון עליהן. קודם כל, אם לא מצליחים לסבול או לא מצליחים להסתדר עם הנשמה לא פולשנית. אם המקום איפה שהם מטופלים לא יכול להתמודד עם הנשמה לא פולשנית, זה לא קורה אצלנו כמובן, זה מה שאנחנו עושים כל יום. אם במקרה הגעתם למצב של הנשמה פולשנית ומצב חירום, באשפוז, ולא מצליחים לגמל מהמנשם, אז ממשיכים עם טרכיוסטומיה, תוך כדי אשפוז כמובן, אחר כך יוצאים הביתה. ואם יש הרבה הפרשות ולא מצליחים לפנות אותם, אז אנחנו צריכים לשמור על נתיב האוויר פתוח תמיד, ואם זה יסתם על ידי הפרשות זה אסון. לכן זה עוד הדוויה. היום אנחנו משתמשים הרבה במשאל, עוד מכשיר, שעוזר לפנות הפרשות בצורה לא פולשנית, לכן פחות בעייתי הנושא של ההפרשות. תודה לכולם, וכמו שאמרתי, אנחנו מתכוננים לפתוח מרפאה מולטי-דיסציפלינרית אצלנו בבילינסון, שכולל בעיקר נוירולוגיה, רופא ריאות, פיזיותרפיסט נשימתי ועוד כמה אנשי מקצוע, וכוונה שיהיה טוב לכולם, בעיקר במעבר בין ילדים למבוגרים, דבר שקשה, אבל אנחנו כאן כדי לעזור לכולם. מלבד המעקב שחשוב לבצע במרפאה, חשוב וצריך לצאת תרגול של פיזיותרפיה נשימתית גם בבית לפי הנחיות. ערן לינגו, פיזיותרפיסט מהמחלקה להנשמה ממושכת בבית הדר וביחידת נורית למונשמי בית בקופת חולים כללית, הסביר לנו על היבטים נשימתיים בטיפול הפיזיותרפיה בחולים בוגרים. שלום, שמי ערן לינגו, אני פיזיותרפיסט. מזה 11 שנים בערך עוסק בפיזיותרפיה נשימתית במסגרת מחלקה להנשמה ממושכת. בעיקר באוכלוסייה גריאטרית, אך אני שנים רבות גם מטפל באוכלוסייה של אנשים צעירים עם בעיות נשימתיות כאלה ואחרות. היום בהרצאה אני ארצה לדבר קצת על היבטים בטיפול הנשימתי בקרב חולים מבוגרים, בוגרים, וכמה אנחנו כפיזיותרפיסטים יכולים להתערב בתחום הנשימתי ולייעל קצת את עבודת הנשימה. אז אם נצלול קצת ונדבר באופן כללי,
כמו שאנחנו מזדקנים, גם המערכת הנשימתית שלנו מזדקנת וחלים בה מספר שינויים. התהליך הזה בסך הכל הוא תהליך איטי, ולאדם שהוא ללא מחלות רקע נוספות, השינויים לא יורגשו ולא ישפיעו על התפקוד עד העשור השישי או השביעי לחיים שלו, אבל המצב הוא לא כזה כאשר מדובר במחלה ניוונית, ניוון שרירים, כמו דושן מסל דיסטרופי או נורומסקלר דיסטרופי אחר. השינויים יפיעו בגיל מוקדם יותר, והם ישפיעו באופן משמעותי על התפקוד של המערכת הריאתית, אם זה מבנה הריאות, תפקודי הריאות, כלוב הצלעות, השרירים שאחראים על הנשימה. וזה מה שנעשה בשקופיות הקרובות, אנחנו ננסה קצת לדבר על השינויים שחלים בתפקוד הריאתי, בשרירי הנשימה, מבנה כלוב בית הצלעות, אבל נתחיל בתפקוד הריאתי, וכאן אנחנו יכולים לראות סקירה שנעשתה על השינויים שחלים, ואני נתתי כמה דגשים בהקשר של השינויים שחלים במחלות ניוון שרירים. אז בתפקודי הריאות אנחנו רואים ירידה של היענות הריאה, כלומר יכולת הריאה להימתח בזמן השאיפה, היכולת הזאת יורדת ופוחתת. אנחנו רואים ירידה ב-vital capacity, שזה אומר נפח הנשיפה שלאחר שאיפה מקסימלית, כלומר נפחי הריאות הם משתנים, הריאות לא מתרוקנות בהכרח באופן מספק, ואז האוויר שנשאר בתוך הריאות עולה, ומכאן אנחנו יכולים גם להבין שהאוויר שמשתחלף בכל נשימה הוא פחות מאשר הנורמה. יש עוד שינויים שקורים עם הגיל, זה ירידה ברגישות של רצפטורים למצבים של ירידה בחמצון או עלייה ברמות הפחמן הדו-חמצני, והדבר בסופו של דבר מוביל לעלייה של עבודת הנשימה וירידה ביעילות של שחלוף הגזים בריאות. כאשר אנחנו מדברים על שינויים במבנה בית החזה, אז בוודאי אנחנו מכירים מבנה אופייני של החולה, עקב השרירים שאינם פועלים באותו האופן שהיו אמורים לפעול, אז אנחנו רואים בעיקר קיפוסקוליוזה או סקוליוזה מאוד חריפה, וכמובן היא משפיעה על בית החזה, וגם על המבנה הזה השונה משפיע על היכולת של הריאה שבפנים להתרחב ולהברר ולהתברר. אנחנו יכולים לראות שעם השנים וגם בשימוש בתרופות יכולים להיות שינויים ניווניים של מפרקי בית החזה, כל המפרקים שיש בין הצלעות לחוליות או בין הצלעות לעצם החזה, הסתיידות של צלעות וסחוסים, הירידה בתנועתיות של בית החזה גם היא נובעת גם כתוצאה מהירידה בכוח השריר ויכולת השרירים להפעיל את בית החזה, וגם מאחר ואנחנו נמצאים במצב של קיפוסקוליוזה, מה שהוא מביא לחיסרון מכני של עבודת השרירים. אנחנו יכולים לראות התרחבות יתר או יצירות של בית החזה בחלק הקדמי אחורי, כלומר אם יש לנו את החלק של בית החזה, החלק שאנחנו רואים מקדימה ומאחורה, אז ההתרחבות הזאת היא גם הולכת ופוחתת, וכל השינויים האלה שוב מובילים להיענות נמוכה להתרחבות של בית החזה, ולעלייה באנרגיה המושקעת בעבודת הנשימה, כפי שאנחנו קוראים לה work of breathing. השינויים שחלים בשרירי הנשימה, אז שוב, עם הגיל אנחנו יודעים שבאופן טבעי יש ירידה בכוח שרירי הנשימה, ירידה בסיבולת של שרירי הנשימה, יכולת שלהם לעבוד לאורך זמן, שימוש מוגבר בשרירי העזר לנשימה בעקבות החולשה הזאת, וירידה באיכות השיעול וכוח השיעול, כלומר, מאחר והשרירים אינם פועלים כפי שהם אמורים לפעול וכפי שאנחנו מצפים שיפעלו, אז יש לנו ירידה באיכות וכוח השיעול. אם אנחנו מסתכלים כאן, כאשר אנחנו מדברים על דושן, אז השינוי הזה במבנה של השרירים הוא חל גם במערכת הנשימה, לא רק בשרירי הגפיים, לא רק בשרירים אחרים בגוף, אלא גם בשרירי הנשימה כמובן, ברקמת השריר, הופכת ונהיית דלילה יותר ומוחלפת ברקמות שומן וחיבור, וכפי שניתן לראות כאן במחקר מ-2019, שנבדק תחת MRI, בדקו את השינויים במערכת הנשימה בקרב חולי דושן, מצאו הפחתה בגודל חלל בית החזה בזמן הנשימה הרגועה וגם הנשימה העמוקה, יש הפחתה בתנועתיות בית החזה, אם זה התרחבות קדמית אחורית כפי שהסברתי מקודם, ואנחנו יכולים גם לראות שיש עלייה בהסננה השומנית, בעיקר בשרירי הנשיפה שמיד נראה, והסננה שומנית מופחדת בשרירים הבין-ציליים. אז אם אנחנו נסתכל כאן על השרירים שקשורים במערכת הנשימה,
אנחנו יכולים לראות שזה מחולק שבצד השמאלי, אלה הם שרירים של השאיפה, כמו השרעפת, שרירים בנציליים חיצוניים, שרירים שנקראים מסקלנאי, והשריר שמרים את עצם הבריח, ויש לנו את השרירים הנשיפתיים, שזה שרירי הבטן למיניהם, שגם אחראים על השיעול ויצירת לחץ מספק לשיעול, והשרירים בנציליים הפנימיים. וכאשר בודקים תחת MRI, אז מגלים שהשרירים האלה עוברים הסננה שומנית בצורה משמעותית יותר מהשרירים השאיפתיים. איזה עוד דברים יש להתייחס אליהם כשאנחנו מדברים על ירידה בתפקוד מערכת הנשימה? זה מביא לחרדה, זה מביא לדיכאון. למה חרדה? כי כשאני מרגיש שאין לי אוויר, אני לא יכול להכניס אוויר, יש איזשהו מצב סטרסורי כזה או אחר, וזה מביא למצבי חרדה שיכולים להתפתח לדיכאון. הבידוד החברתי, ולא רק בעידן הקורונה, הוא מאוד משמעותי, מאחר ואנחנו מדברים על קושי נשימתי, השקעה של אנרגיה רבה לצורך הנשימה ועבודת הנשימה, מה שמביא לירידה תפקודית נוספת, כי כל האנרגיה מועברת לצורך הנשימה, וזה מביא אותנו לקושי להשתתף בפעולות אחרות, וזה בלי לדבר על הסרבול של שימוש בכיסא גלגלים, שיש לו התאמה למכונת הנשמה או לאביזרים נשימתיים אחרים. ובשורה התחתונה, if you can't breathe, you can't function, זה אחד מהמשפטים המאוד בולטים פה, כי קודם כל אנחנו מתרכזים בניסיון לנשום, ורק אחרי זה תבוא הפונקציה. מה עוד מגיע כהשפעה של ירידה בתפקוד מערכת הנשימה? זה איכות שינה ירודה, שהיא מושפעת גם מהקושי לנשום או מנחים שקשה לנשום בהם, וגם השימוש באביזרים לנשימה, מנשמים בלילה שהיא לא קלה ולא פשוטה, הידרדרות קוגניטיבית שחלה, אולי גם בגלל ההיפוקסמיה, וירידה בתפקוד המערכת הלבבית. במחקרים שכאן יופיעו בפניכם, אתם יכולים לראות השפעות על מערכת הנשימה, וגם קצת השפעות של הטיפול הנשימתי בקרב חולי דושן. אז ב-2018 במחקר של אומאו העריכו את התפקוד הנשימתי בקרב חולי דושן מילדות לבגרות, כלומר לאורך שנים רבות, שזה מאוד רלוונטי למה שאנחנו מדברים עליו כרגע. בדקו את תפקודי ריאות, נבחי ריאות, נשימות ספונטניות ותבניות נשימה של החולים האלה, והם מוצאים שקיימת ירידה בתפקודי הריאות, מושגים כמו FEV1, נפח הנשיפה בשנייה הראשונה, FVC שדיברנו עליו מקודם, ומהירות זרימת האוויר בנשיפה, וגם תרומת הבטן, שרירי הבטן משמעותית פוחתת, ואנחנו יכולים לראות שלאחר גיל 14 שנים ו8 חודשים בממוצע, תרומת שרירי הבטן שאחראים ועוזרים גם בשיעול, אז התרומה שלהם יורדת. נפחי הנשימה הרגילים שלנו, כמו שאתם נושמים עכשיו במנוחה, גם הם פוחתים משמעותית סביב גיל 17 שנים. שחלוף האוויר, כמה אוויר אנחנו מחליפים בריאות שלנו, גם הוא פוחת משמעותית סביב גיל 18, וקצב הנשימה, מספר הנשימות שאנחנו לוקחים, עולה סביב גיל 22. והליקויים האלה מוחמרים על פי חומרת העקמת, הם יכולים להיות מועטים קצת על ידי טיפול בסטרואידים, והם כן מושפעים באופן משמעותי כתוצאה מהנשמה. כלומר, אם כבר בשלבים מוקדמים יחסית המטופל מונשם, אז יכולים להיות שינויים לכאן או לכאן, אבל שינויים משמעותיים. כאן אנחנו יכולים לראות עוד מספר סקירות ומחקרים מהשנים האחרונות, למשל וויליאמסון, שעשו סקירה, מטה-אנליזה זה נקרא, של מחקרים אחרים, שבדקו את ההשפעות של אימון שרירי הנשימה בקרב חולי דושן, מצאו השפעות חיוביות גבוהות לשיפור של סיבולת, והשפעה בינונית על חוזק השרירים, והם קובעים שיש לערוך עוד מחקרים כדי לבחון את הפוטנציאל של טיפול נשימתי בקרב חולים אלה, ובטח הבוגרים שבהם. ב-2019 כמלה מציינים את העניין שחולי דושן מפתחים חולשה של שרירי הנשימה, שמביאים לכוח שיעול ירוד, ליקוי בפינוי הפרשות, וגם עם הזמן לכשל נשימתי, והם מציעים שהערכה נכונה של יכולת השיעול, הערכה נכונה של המצב הנשימתי כבר בשלב מוקדם יכול כמובן לסייע, ובין הטיפולים שהם מציעים זה טכניקות מנואליות לעידוד שיעול, שימוש באמבו, שזה שקית הנשמה בצורה של אייר סטקינג, שימוש במשעל ועוד, הם מציינים פה גם את ה-IPV ותכף ניגע בזה במילה. שיהן
וחבריו ב-2018 מדגישים את החשיבות של הטיפול הנשימתי, שכולל גם שיפור וגיוס נפחי הנשימה, סיוע בשיעול, שזה מרכיב משמעותי בכל המחקרים, ותמיכה נשימתית, בתחילה יכולה להיות בלילה ואחר כך בהמשך גם ביום. מילה קצרה על הנשמה, לרוב הנשמה היא מוצא אחרון, כאשר קריסת המערכת הנשימתית כבר מתרחשת, וזה לאחר כשל נשימתי, שמגיע כתוצאה מכך שהגוף משקיע המון המון אנרגיה בנשימה, והנשימה לא מספיק איכותית, והאנרגיה הזאת בסופו של דבר מביאה, הרצאת האנרגיה האדירה הזאת מביאה לכשל. יש שני סוגים של הנשמה, הנשמה לא פולשנית, שיכולה להיות באמצעות מסכת אף, באמצעות מסכת פה או באמצעות קשית, כל מיני מאוספיסים כאלה ואחרים, וזה בעצם לא, זה נקרא הנשמה לא פולשנית. הנשמה פולשנית זה דרך טרכאוסטום, שדרכו תחובר המכונה, וזה באמת מתאים למצבים כרוניים, או כבר שהיכולת להשתמש בהנשמה לא פולשנית היא קשה. כאן אנחנו יכולים לראות צילום אופייני אולי של חולה במחלת דושן, אנחנו יכולים לראות שהוא כבר אחרי ניתוח לניסיון תיקון העקמת, ואם מסתכלים כאן אנחנו יכולים לראות שיש לנו עדיין עקמת, ויש לנו הפחתה באזורים הכהים, השחורים, שזה בעצם מסמל עברור תקין. אנחנו יכולים לראות שגם הלב פה מאוד מוגדל, כפי שדיברנו מקודם, ברגע שהלב גם עובד יותר קשה לספק את מה שהגוף צריך, אז אנחנו רואים גם שהלב יהיה מוגדל, ובקיצור, בטח הזה כולו בשינוי, ולכן יש הגבלות קשות להתרחבות של בטח הזה, גם בעקבות הקיבוע הזה, יש אזורים בריאה שמעובררים פחות, שרירי הנשימה עובדים בחיסרון מכני, כי המטופל לא נמצא בהכרח בזווית הטובה שבהם השרירים יכולים לעבוד בקלות, ומכאן גם אנחנו יכולים להבין שאנחנו יכולים לגזור את המטרות הטיפוליות שלנו כפיזיותרפיסטים, יכולים לגזור מטרות טיפוליות נשימתיות אחרי שאנחנו מבינים מה הליקויים. אז אנחנו היינו רוצים לשמור על עברור תקין, לעזור בשחלוף האוויר, לפנות הפרשות כדי שהם לא יצטברו שם ולא ייצרו מצבים של חולי, דלקות ריאה חוזרות וכן הלאה, למנוע אזורים שהם נחסמים בעקבות לך או חוסר עברור, לשמור על הסיבולת הכללית של המטופל, היכולת שלו להמשיך לנשום לאורך זמן ללא תמיכה נשימתית, להפחית את עבודת הנשימה ואת הוצאת האנרגיה על הנשימה, ולשמור על תנועתיות בטח הזה מתוך המטרה, שאם כלוב הצלעות ינוע בצורה מספקת, גם הריאות יוכלו להתרחב בצורה טובה יותר. הטיפול הנשימתי אפשר לחלק אותו לשניים, טיפול אקטיבי שדורש יכולת אקטיבית של המטופל, זה יכול לנוע בין שיקום נשימתי ואל מול שמירה על המצב הנשימתי תקין ככל הניתן ומניעת ההידרדרות. והחשיבות פה של הפיזיותרפיה הנשימתית זה למנוע עוד הידרדרות, עוד קריסה, תמתים, למנוע את התמתים, לשמור על היגיינה של מערכת הסימפונות ולפנות הפרשות. וכאן ניתן לראות כמה דוגמאות למכשירים, טריפלור המוכר, פפ מסק, וזה נקרא דה ברידר, שזה מכשיר לאימון נשימתי, והוא יכול להיות גם פסיבי, שהיכולות הנשימתיות עובדות באופן חלקי או באופן מלא, ניתן להשתמש במשאל, שמעודד בעצם את יצירת השיעול האפקטיבי שמוציא את הלכה, ניתן להשתמש במגוון תנוחות שמניחים את המטופל בהם כדי לשפר עברור וכדי לנקז אזורים בהם יש הפרשות, ניתן להפעיל, בין אם זה פסיבית ובין אם זה קצת בצורה של פסיבי נעזר, את המטופל ולבצע תנועתיות בעיקר, בדגש על בטח הזה מתיחות, שמירה על האזורים שהם יותר חסומים, פתוחים על ידי מתיחות נכונות, ויש לנו את ה-IPV, שזה בעצם מכשיר מרעיד, יצר רטט, ודומה קצת למשאל, אבל עם תוספת של רטט כדי לנתק את ההפרשות, אז הוא יכול לנתק ולהניע הליכה שמחה, ולשפר את העברור הריאתי. יש לנו את ה-Air-Stacking שאמרתי, עם שקית אמבו, או MHI, Manual Hyperinflation, שזה בעצם באופן פסיבי, או בסיוע חלקי של המטופל, לנסות להרחיב את הבית חזה ואת הריאות, וכמובן לשמור על סיבולת בכל פעילות שאנחנו יכולים להתאים למטופל, זה דבר שהוא נדרש וחשוב, אופניים לידיים אם זה אפשרי, או דברים אחרים פשוטים יותר שגם הם יכולים לשמור על הסיבולת. אם אני אסכם
את הדברים שחשוב לי להבהיר בהקשר של הטיפול הנשימתי בחולה הבוגר, אז אני חושב שפיזיותרפיה באיזשהו מקום, כמו סיסמת העמותה שלנו, פיזיותרפיה זו הבחירה הראשונה. למה? כי ברגע שאנחנו נותנים מקום לפיזיותרפיסט להיכנס בשלבים הראשונים, בשלבים המוקדמים, להעריך את המטופל מבחינה נשימתית, להציב את המטרות ואת הטיפול בהתאם, אנחנו יכולים להנות לאורך זמן ממניעה של החמרות ומניעת הידרדרות מהירה. חשוב לזכור שתפקוד ונשימה קשורים זה בזה, כלומר אם המטופל לא נושם טוב, גם התפקוד שלו יושפע מזה, וההפך, אם התפקוד מושפע, גם הנשימה תושפע, וזה לא זה או זה, אלא זה גם וגם. ואם אני אזכיר שוב את המאמר שהזכרתי מקודם, של שיהן מ-2018, הם קושרים את תוחלת החיים של חולי דושן, והיכולת שלהם להגיע היום לעשור הרביעי לחיים, בין היתר לטיפול נשימתי הולם, שמותאם לחולה הבוגר, ומטרתו לשמור על בטיחותו של החולה, לשפר את הפרוגנוזה ואת איכות חייו של החולה. אז לעניות דעתי, פיזיותרפיה נשימתית בחולים בוגרים שסובלים מבעיות נשימתיות, בין אם זה חולים בדושן ובין אם זה חולים במחלות נוירולוגיות אחרות, ניווניות, של ניוון שרירים, יש לפיזיותרפיה נשימתית חשיבות קריטית, מכרעת, במניעת הידרדרות, שמירה על יכולות והערכה נכונה ובזמן יכולה למנוע הידרדרות מהירה, קריסה נשימתית ולתת עוד איכות חיים בשלבים האלה. אז עכשיו הגיע הזמן לשאלות שאתם שאלתם. אני שמחה שהצטרפה אלינו להנחיית פאנל השאלות והתשובות, פרופסור ויויאן דרורי, מומחית לנוירולוגיה ומנהלת היחידה למחלות עצב שריר לבוגרים בבית החולים איכילוב. אנו מחכים לעדכון על פתיחת מרפאה רב צוותית לחולי דושן בקר, בוגרים גם באיכילוב. שלום פרופסור דרורי. שלום זיווה, וגם שלום לכל המשתתפים בכנס. אני מאוד שמחה להיות פה, ממש מתרגשת מהאירוע הזה, אירוע כל כך יפה, כל כך גדול, כל כך מוצלח, מעניין. אני מקווה שזה מאוד עוזר לקהילה שלכם, ואני גם מאוד מתרגשת מפני שאנחנו באמת רוצים להתחיל לעבוד ביחד ולתת מענה לחולים הבוגרים עם דושן ובקר דרך מרפאה מולטי-דיסציפלינרית באיכילוב. יפה. שאני מקווה שתהיה מענה טוב גם מבחינה מדעית, גם מבחינה אנושית, לחולים, למשפחות שלהם, שיהיה לנו אינטראקציה נכונה וטובה, ושנוכל בצורה כזאת לקדם את הנושאים האלה באוכלוסייה שאיפשהו לא ראינו אותה עד עכשיו, לא הכרנו אותה עד עכשיו, ופתאום רואים שהאוכלוסייה של החולים הבוגרים היא אוכלוסייה לא קטנה, יש לה את הצרכים שלה, אנחנו מאוד מאוד נשתדל לתת להם מענה. נהדר. כיף לשמוע. אז אני אעבור עכשיו לאנגלית, ואנחנו נעבור לחלק של שאלות ותשובות עם המקצים שהציגו קודם. I would like to thank the presenters for the elaborate and insightful presentations of this session. We'll pass to the question and answer session. For this session, we have joining us live on Zoom today Professor Quinn Levan and Mr. Ran Lingo. Welcome again, everyone, and thank you for participation, Professor Quinn Levan and Mr. Lingo. And we'll try to answer as many questions as possible during the panel session. We'll see how much time we have left. And I will begin with a few questions to Professor Ross Quinn Levan. The work that you are doing is really important and inspiring. We're aware to the big needs in our community of services for adult patients. And the first question would be, who do you think is the right person to coordinate the adult care? Is it the neurologist, like the pediatric neurologist for kids, or who is the person who is the most indicated to be the principal care for the adults? I think that's very dependent on the local services. And I think the most important person to coordinate the care is somebody who's
אנחנו לא שומעים אותה. תבקשי ממני לפתוח את המיקרופון. אני. Professor Quinlivan, can you please open your mic? You're on mute. Professor Quinlivan, we can't hear you. Can you unmute yourself? Professor Quinlivan, can you please unmute yourself? We can't hear you. We cannot hear you. We'll carry on to the next question. Maybe we'll go to the next question to Eran Lingo, and then we'll come back to Professor Quinlivan when the technical problems will be solved. So the first question for you was asked a few days ago in the WhatsApp chat of adults on of Little Steps. How do you manage the BiPAP parameters? Are they usually stable over time, or do you need to change them? And if you need to change them, at which frequency do you need to make changes on the BiPAP? Dr. Mr. Lingo? You can't hear us, we have a difficulty. פרופסור ויויאן. כן. דרור, סליחה. אין בעיה. כן. ויויאן זה בסדר. אוקיי. עד שתיגמר התקלה הטכנית, בואי... ספרי לנו אולי על המרפאה ש... אוקיי, המרפאה הנאורומוסקולרית באיכילוב היא מרפאה שקיימת כבר הרבה שנים, כשיש לה היום מספר דגשים של מחלות, של קבוצות של חולים שאנחנו יותר קשורים אליהם ופיתחנו עבורם שירותים. אחד זה קבוצה של ALS, שבשפה פשוטה נקראת ניוון שרירים, שאומנם זה לא מחלת שרירים, אלה חולים יותר מבוגרים, אבל... חלקם גם צעירים, ולאחרונה פיתחנו מרפאה גדולה של חולי SMA מבוגרים. ודווקא המרפאה של SMA מבוגרים היא אוכלוסייה שהיא די דומה מבחינת הצרכים לחולים עם דושן, מפני שאלה גם כן אנשים צעירים שיש להם מחלה מילדות, שצריכים לעשות את המעבר הזה בין הטיפול הפדיאטרי לטיפול במרפאת מבוגרים. למדנו יחד עם החולים איך לעשות את התהליך הזה בצורה יותר נכונה, פחות טראומטית, מבחינה רגשית, איך לעשות את המעבר. למדנו על הצרכים של אוכלוסייה של אנשים צעירים עם מגבלויות פיזיות שרוצים לחיות את החיים שלהם. מאוד התחברתי להרצאה של פרופסור קווינליבן קודם, שאמרה אלה אנשים שמאוד רוצים לחיות את החיים להיות, להיות כמה שיותר רגיל, ללמוד, ללכת לאוניברסיטה, לפתח מקצוע, לעבוד, להיות במעגל החברתי בעבודה, לפתח משפחה, שיהיה להם את המשפחה שלהם, ילדים שלהם. ואנחנו כן למדנו דרך החולי SMA איך לתת אולי מענה יותר טוב לאוכלוסייה הזאת. שבהיבט הזה זה דומה. בהיבט של תרופות כמובן שמדובר בטיפולים שהם שונים. אבל גם הטיפול הנשימתי יש לו דמיון בין שתי המחלות. לכן אני מקווה שנצליח לבנות את החבילה הזאת של הטיפול בצורה נכונה. נהדר. שאלה נוספת יש לי אלייך. בוגר שהיה ילד השתמש בסטרואידים, באיזשהו שלב הפסיק ורוצה לחזור לשימוש בסטרואידים. האם את ממליצה על כך? תלוי, יכול, תלוי כמה הוא הגיב טוב לסטרואידים בעבר וכמה לא, תלוי כמה תופעות לוואי היו לו וכמה לא, תלוי כמה תופעות לוואי נשארו, כמה סיבוכים נשארו לו לטווח ארוך. זה מישהו שכבר יש לו סכרת ואוסטאופורוזיס וסיבוכים מתמשכים, אז אולי צריך לשקול עד כמה הסטרואידים יכולים להיות יעילים וכמה לא. צריך לקחת בחשבון שגם הטיפול הזה יהיה הרבה פחות יעיל בגיל יותר מבוגר לעומת הגילאים הצעירים, ששם הפוטנציאל של
היעילות של התרופה יותר טוב. נהדר. אנחנו יכולים לחזור לזום. אוקיי, יופי. Okay, so then let's go back to my question, Professor Quinlivan, and I asked previously about who do you think is the principal carer in the multidisciplinary clinic for adults, and we were not able to hear your answer, so we'll be happy to hear it now. Okay, thank you for asking me. Thank you very much for inviting me to your meeting, by the way. So what I think actually is, I don't think we should be too prescriptive about who should look after the patients or who should coordinate the care. I think it should be a doctor who is knowledgeable about Duchenne, who knows about the standards of care, and who is interested and has a critical mass of patients. So can become experienced very quickly. And that might depend on the type of person, might depend on the local service. So, for example, it could be a neurologist, and most often it is, but it could also be a rehabilitation consultant. Or it might be that the respiratory consultant might be the person who's most interested, who wants to take on the care. So I think it depends on the local situation. As long as there is a consultant leading the coordination of care and ensuring that the patient gets all the care they need, I don't think it matters too much what their background is. Okay, thank you. And another question is, when patients are coming into the clinic for follow-up, do you have a standard protocol for evaluation for all patients? Do they perform all the same protocol, or do you make a tailor-made protocol for each of one depending on their personal needs? We have a standard protocol, but then that's adapted depending on the needs of the individual. So it does depend on the individual needs, but we have a standard protocol that goes through each system. So cardiac, respiratory, gastro, rehabilitation, pain, comfort, socialization, participation. So we cover all of those topics. And then if the person is on steroids, so we would go through all of the potential steroid side effects. And we also would cover the nutritional status of the patient. We look at their wheelchair seating. So we have a standard protocol, but again, it depends on the patient's need, whether we need to go through each of those in turn, but usually we do. And this is every 6 months, as I understand? Yeah, again, it depends on the individual and their need, but we see everybody within. We try and see everyone within a 12-month period, but we do try and see them people 6 months through. So we aim for 6 months. That's not always possible because people are at university or doing exams and then they can't come. But certainly we try very hard not to let it go beyond 12 months. So 6 to 12 months is our average. Okay. Thank you. Please stay with us. We'll have for sure more questions. But Eran, I asked previously about BiPAP. I'm not sure that you heard my question. Are the BiPAP parameters stable over time, or do you need to change them every time period? And if yes, at which frequency do you need to change them? Okay, hello, good evening, and thank you very much again for the opportunity to speak with you today. About the BiPAP, it could be, there could be changes during the period of time that the patient are ventilated on the BiPAP. I would say that the changes can be very gradually and in few parameters. And it should be, of course, suitable for the patient and his comfort while using the BiPAP. Mainly, maybe, you can see that the changes that are being made on a regular basis and dependent on the mucus buildup will be more the changes of the cough assist and other devices for treating the patient, helping him to clear mucus and helping him to prevent any respiratory problems like the lack of ventilatory sufficiency and so on.
Okay, and another question, when would you proceed to invasive ventilation? I mean, if it's an elective invasive ventilation and not in an emergency. What would be your criteria for that? So I think that most of the reason to proceed towards invasive ventilation depends on medical, pure medical reasons. But if we would try and help the patient when he's not managing, for example, with the face mask or the nose mask or one of the other interfaces, like we can see also patient with straws that are using straw for breathing. So if it's not suitable, there's a lot of leakage or maybe even his inability and weakness to use those kind of interfaces, then probably it will be a good idea to change non-invasive. And also, as we saw in the lecture before, when the mucus is building up and it's very, very disturbing, so going to non-invasive method would be a preferable one to do. Okay, thank you. Please stay with us. I'm coming back to Professor Quinlivan, and I have a question from one of our patients regarding macroglossia. Do you see that more frequently or rarely, and is there anything that we can do in order to manage that better? Yeah, so we see it quite commonly in people with Duchenne. We don't have any really good treatment. We don't do anything specific for it, actually. It's more of a cosmetic problem, I think, but we don't have a specific treatment. Okay, thank you. Okay, so you spoke about the transition process from pediatric care to adult care. How long do you think that we need this process to go through it? Probably it's longer or shorter, but have an idea about the time. Absolutely. I think you should start broaching the subject with children and their families when they're about 12, and certainly not later than when they're 14. And at each visit in the pediatric clinic, there should be a discussion to try and encourage that adolescent and teenager to start to participate in their appointments and to start to talk and if necessary be seen for a little bit of time on their own. Okay, do you have a transit a training program for therapists and also for physicians how to manage this transition better? We don't, unfortunately. I wish we did. There are lots and lots of documents out there. There's lots of transition pathways and protocols. But we don't have a specific training program, unfortunately. But I think the key thing is to engage the teenagers as a partner in the process. You know, pediatricians, I'm a pediatrician, and we quite often forget and we talk to the parents and don't give the young person enough time to talk for themselves. So I think that's the most important thing. And then there should be joint clinics when the person is a little bit older, prior to their transfer to the adult service, there should be a joint clinic with the adult physician so that they become introduced to that adult team. Oh, great. Thank you. Eran, I'm coming back to you. Another question from a patient. After the loss of ambulation, do you think that the physical therapy should be mainly directed at respiratory treatment, or should it continue also for limbs and for the other motor functions? And additionally, of course, respiratory therapy. Yeah, so I think that both of them are linked together. You can't replace the physical therapy from the respiratory therapy, and they should be combined together and they are linked together. So if, for example, I want to work on a specific physical task, if the breathing function won't be good enough, the physical task won't be also, he won't be able to do it. So
you can't stop the regular physical therapy and you can't do only the respiratory therapy. They should be together, they go hand by hand. And of course, if you'll treat something related to the respiratory system, you will get probably also improvement in the endurance or the ability to do a physical task or an aerobic task of your everyday life. Okay, as we speak about adult patients, do you think that they should do some therapeutic exercise by themselves and not with the aid of a therapist, that you can teach them some rehabilitation programs that they can use, any specific devices? Yeah, so I think we should see the patient first of all. We need to know exactly what are the problems and what are our goals. So if we want to treat a patient with a device, we need to see the patient and to see if the device suits him or if he will benefit from a device. But I think that no matter what we'll decide, I think that the treatment should be on a regular basis, and we can't wait to an exacerbation or deterioration for the respiratory treatment to start, because as soon as we start and we will evaluate the patient better and we will know exactly what are his respiratory problems, we will be able to tailor-made or to build a suit for him in order to prevent any exacerbation or deterioration or quick deterioration, which we won't be able to do if we won't see the patient early enough when the respiratory deterioration starts or the difficulties are starting. Okay, thank you so much. And again, for Rose, a question from the people around. Are you aware of any clinical trials or any experience, really scientific experience, with cannabis in Duchenne or Becca? Oh, no, I'm not. I'm not aware of any clinical trials. I have heard a few anecdotal reports, which are from America, where a few adults with Duchenne have smoked cannabis, and that's been detrimental for their lungs. So that's not something I would recommend. But in terms of taking cannabis oil or cannabis products, unfortunately, I don't have any knowledge or experience of that. Okay. Okay. I have a question for Professor Ross Quinlivan. Do you know if the centers in England, the adult centers in England, do they get patients from outside of England? No, we don't. No, we don't, unfortunately. Sorry. Thank you. Okay. Is it all? I think that we managed most of the questions. I thank you so much for being with us for today. It was very interesting, very important to learn from you. Sorry, we do have another question to another question. Oh. Okay, sorry. Yeah. No, there was a Baruch. Okay. Question that I'm not sure how to understand it. Is respiratory treatment recommended for patients who are on 24 hours non-invasive ventilation? I think that the answer should be clear that it is recommended. Okay, so I think that really we went through all of the questions. If you have some more questions. No, we're okay. Siva? Yeah, thank you very much. Oh, thank you again. Yeah. And we enjoyed. Thank you very much. Lovely to meet you all. I'm sure it's a lot warmer over where you are than it's freezing here. So thank you. It is warmer here. Okay. Okay. Bye-bye. Good evening. תודה רבה לכל המרצים במושב ולמשתתפים בפאנל. אחרי שקיבלנו כלים ושמענו על דגשים חשובים בתחום הטיפול, לא פחות חשוב זה לחשוב בצורה חיובית. לא מעט דובר על מחשבה שמייצרת מציאות. אין צורך להרחיב על האתגרים שיש למשפחות בהתמודדות עם המחלה.
אבל צריך לראות בתוך כל הצרכים הטיפוליים איך מתכננים חיים קדימה. איך מתכננים מגורים, עצמאים, לימודים, עבודה, זוגיות, שאיפות שכל אדם בוגר רוצה לעצמו. לחיות לצד המגבלה. שירלי נס ברלין פיתחה שיטה שאותה היא תשתף אותנו. איך להפוך את המחשבות לחיוביות תוך 10 דקות. בבקשה. חשיבה חיובית מבאסת! שלום, אני שירלי נס ברלין, אני מרצה לחשיבה חיובית וסופרת של 8 ספרים בתחום, הספר השמיני שלי, 10 דקות גג, 31 יום לשינוי החשיבה לחיובית ב10 דקות ליום מקסימום, ממש בימים אלה יוצא לאור, ובאתי לדבר איתכם על חשיבה חיובית, אבל באמת לתת לכם פן אחר של חשיבה חיובית, דרך אחרת לעבוד איתה ממה שרגילים, כי המוח שלנו בדרך כלל אנחנו מסתכלים על חשיבה חיובית ורואים שם ים של קלישאות, ים של סיסמאות שאין מה לעשות איתן. כל אחת שמרגישה לפעמים מדוכדכת או דואגת או קשה לה, מישהי שבאה אליה ואומרת לה, תחשבי חיובי, תסתכלי על חצי הכוס המלאה. זה לא יעזור לך אם תדאגי. כל האמירות האלה לא מקדמות אותנו לשום מקום, וכשאנחנו שומעות מישהו שאומר לנו את זה, אף אחת מאיתנו לא תקפוץ מיד ותגיד, הורי, טוב, תודה, באמת, עד עכשיו חשבתי שזה יעזור לי אם אני אדאג, שזה יהיה לי טוב אם אני אכעש, שזה יהיה לי טוב אם אני אהיה במקום כל כך נמוך, אבל עכשיו כשאת אומרת לי שזה לא יעזור, שזה לא יקדם אותי, שזה לא לטובתי, אז אני לא אעשה את זה יותר. אין אף אחת כזאת. אתן יודעות למה? כי כולנו יודעות הכל. אני לא אומרת את זה סתם, אנחנו באמת יודעות. אנחנו יודעות מה אנחנו אמורות לאכול בדיאטה שלנו, ואנחנו יודעות איך אנחנו אמורות לחשוב בשביל הבריאות הפיזית והנפשית שלנו. אנחנו יודעות שאנחנו אמורות לאכול ירוקים ודברים בריאים, ירקות ופירות, ואנחנו יודעות שאנחנו אמורות להיות במקום שיותר מאמין, יותר בוטח בעצמנו, יותר שמח, יותר עם אנרגיות ווייב חיובי, כדי שהגוף שלנו הפיזי ירגיש יותר טוב, והנשמה והנפש שלנו תרגיש יותר טוב. אנחנו יודעות הכל. אבל זה שאנחנו יודעות, עוד לא מביא אותנו ליישום. חשיבה חיובית ממש כמו דיאטה. והעניין באמת אינו הידע. העניין הוא איך אני מיישמת את זה, איך אני לוקחת את זה מהכיוון של קלישאה או סיסמה והופכת את זה לדרך חיים. או! או! הספר הראשון שלי זה חשיבה חיובית כדרך חיים. או! אז באמת אנחנו, מה שנעשה פה עכשיו, אני אתן לכם תרגיל בחשיבה חיובית, שהוא תרגיל נהדר ועצום, הוא פשוט וקל, נהדר ועצום, פשוט וקל, כדי ליצור שינוי בדרך שבה המוח עובד. ולפני זה אני אגיד לכם שני דברים על הדרך שבה המוח עובד. המוח שלנו פועל בצורה הישרדותית. זאת אומרת, מה שמנחה אותו זה ההישרדות שלו. זה בא לידי ביטוי בצורה כזאת שהוא יעדיף שלא נעשה שינויים גדולים בחיים שלנו, כל מפה שקשה לו עם שינויים, זה טבעי לגמרי, ככה המוח עובד. זה יכול להיות השינוי הכי נפלא בחיים, זה יכול להיות חתונה, זה יכול להיות מעבר לדירה יותר טובה, זה יכול להיות הרזיה, זה יכול להיות תחילת להירשם למרתון, לא יודע, זה יכול להיות שינויים מאוד מאוד חיוביים, שלא לדבר על שינויים פחות, שיותר קשים לנו, אבל המוח עדיין יעדיף שאנחנו נשאר במקום שבו אנחנו נמצאים, כדי לעשות את זה, הוא יתחיל לקחת אותנו לכיוון ההפך ממה שהתכוונו. בגלל זה, אם אני ביום ראשון בבוקר אומרת, מהיום דיאטה, אחרי חצי דקה בדיוק, אני כבר מוצאת את עצמי יושבת במקרר, מחסלת את העוגה שהכנתי לילדים לארוחת שישי. אוקיי? הכנתי לילדים ביום ראשון עוגה לארוחת שישי? לא, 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 אבל לא משנה, הבנתם את הקטע. זאת אומרת, המוח לוקח אותנו לכיוון השני, לכיוון ההפוך, בגלל שהוא לא רוצה שיקרה שינוי. זו תכונה אחת של המוח שלנו, שהוא לא רוצה שינויים, שהוא עובד באוטומטי. תכונה נוספת של המוח שלנו, שכל דבר שהוא רואה בעולם הוא קולט, אבל הוא ישים לב רק למה שאנחנו עסוקות בו. תחשבו על הזמן ההוא שהייתן בהיריון, נשים, עכשיו אני מדברת אליכן, תחשבו על הזמן ההוא שהייתן בהיריון, אם הייתן בהיריון,
כשאת בהיריון, פתאום כולן בעולם בהיריון. פתאום הילודה עלתה. עכשיו, זה לא שהילודה עלתה, זה פשוט את בהיריון. זה כל מה שמעסיק אותך כמעט, וזה מה שאת רואה בעולם. מאוד מאוד דומה למה שאנחנו עושים בגוגל. אני רושמת בשורת חיפוש מה שמעסיק אותי, מה שמעניין אותי, וגוגל מחפש מתוך אין ספור הנתונים שיש שם, מחפש להוציא לי מה שמעניין אותי, ועוד אחרי זה יעלה בפניי פרסומות בכל מיני דרכים כדי למשוך אותי לראות את הדברים שמעניינים אותי. המוח שלנו עובד באותה צורה. כשאני עסוקה במשהו מאוד, אם זה הריון, אם זה קניית אוטו חדש, ואם זה משבר נורא שאני עוברת, כשאני עסוקה במשהו מאוד, שזה מה שמעסיק את מחשבותיי, זה מה שמסעיר אותי, זה מה שמרגש אותי, או שזה מה שמדכא אותי, לא משנה, זה מה שאני מאוד עסוקה בו, בצורה מודעת, בצורה פחות מודעת, אבל כל הזמן זה במחשבות שלי, המוח שלי יראה לי דברים שקשורים לזה כל הזמן בעולם. ממש כמו שגוגל יעשה ויעלה לי פרסומות, המוח שלי יראה לי דברים שקשורים לזה. זאת אומרת, כל הזמן היו נשים בהיריון, אבל בגלל שאני עכשיו נמצאת בהיריון ואני עסוקה בזה, זה מה שאני רואה. ופתאום אני אתחיל לראות דברים שאולי גם לא ראיתי אותם קודם. אם אני מתמודדת עם משבר קשה, אני אראה דברים שהיו קודם בעולם, אבל לא שמתי לב אליהם בכלל מתוך שלל הנתונים, כי לא הייתי עסוקה בהם. אז אמרנו שהמוח אוהב אוטומט, והמוח אוהב לבזבז כמה שפחות אנרגיה, כי הוא הישרדותי. ואמרנו שהמוח פועל כמו גוגל, זאת אומרת, הוא מחפש את מה שאנחנו מזינים בו, מחפש בין כל הנתונים, להוציא ולהראות לנו את מה שאנחנו מזינים ומזינות לתוכו. איך אנחנו משתמשות ביכולות האלה של המוח שלנו לטובתנו? מה שאנחנו הולכות לעשות זה מיקוד אקטיבי בחיובי. בספר שלי 10 דקות גג, מה שאני נותנת שם זה 31 תרגילים של מיקוד אקטיבי בחיובי שיוצרים שינוי, אתגר של חודש ימים שיוצר שינוי בדרך שבה המוח עובד. פה אני אתן לכם רק תרגיל אחד, והתרגיל האחד הזה נשען על הצורך של המוח שלנו באוטומט ובדברים קלים ליישום, ועל המיקוד על השורת חיפוש של המוח. הוא נשען על זה, אבל יוצר, כמו שאמרתי, מיקוד אקטיבי בחיובי. ותרגיל אחד, התרגיל האחד הזה שאני נותנת לכם עכשיו, יש בו מספיק עוצמה, מספיק כוח, כדי ליצור שינוי מהותי בחיים שלנו. זכרו, צעדים קטנים, לא רק השם העמותה. ככל שאני עושה יותר צעדים קטנים, אחד אחרי השני, באופן עקבי, סיסטמטי, ככה אני יוצרת שינויים במוח שלי, מהכיוון ההישרדותי, המפוחד, המסוגר, הדואג, לכיוון החיובי. אז אמרנו, המוח שלנו לא אוהב שינויים גדולים, ולכן התרגיל הוא תרגיל קטן, וכל התרגילים שלי קטנים, 10 דקות גג. התרגיל הוא תרגיל קטן כדי לא לאיים על המוח, כדי שהוא לא ייקח אותנו מיד לצד השני. כי אם לדוגמה אני קמה ואומרת, מהיום אני אתחיל לחשוב חיובי, בדיוק באותו רגע מתחילות כל הדאגות להציף אותי בראש. לכן אנחנו לא עושות את זה למוח שלנו. אנחנו לא מלחיצות אותו כך, אנחנו עושות תרגיל קטן. הסיבה לתרגילים הקטנים זה בגלל שהמוח שלנו לא אוהב שינויים גדולים. אנחנו ככה יורדות מתחת לרדאר שלו. הדבר השני שאמרנו על המוח זה שינוי שורת החיפוש. מה שרשום לי פה זה מה שאני אראה בעולם. גם אם העולם יש בו המון דברים נוספים, זה מה שאני אראה. ולכן מיקוד אקטיבי בחיובי, אני יוצרת פה שורת חיפוש חדשה חיובית שתעזור לי לראות טוב בעולם. כשאני רואה טוב בעולם, אני מרגישה יותר טוב. כשאני מרגישה יותר טוב, אני רואה יותר טוב. כשאני רואה יותר טוב, אני מרגישה יותר טוב. כשאני מרגישה יותר טוב, אני... הבנתם. אוקיי. אז השינוי שורת חיפוש, מה שאנחנו הולכות פה לרשום בשורת חיפוש החדשה שלנו, זה מה נחמד כאן. זה תרגיל אחד לשינוי שורת חיפוש שהוא מאוד עצמתי. מה נחמד כאן? ומעכשיו, בכל מקום שאנחנו נכנסות אליו, בין אם זה החדר של הילד, ובין אם זה חדר מורים, ובין אם זה מקום העבודה, ובין אם זה למונית, לא משנה לאן. בכל מקום שאנחנו נכנסות אליו, אנחנו קודם כל באופן אקטיבי ובאופן מודע, אנחנו מעלות את השאלה, מה נחמד כאן? ונותנות לשורת החיפוש פה להתמלא במה נחמד כאן, ולהתחיל לחפש. המוח שלי יתחיל מיד לחפש מה נחמד סביבנו. וכשהמוח מתחיל לחפש את זה, הוא יתחיל לעלות בפניך כל מיני דברים נחמדים שהיו שם תמיד, אבל לא ראית אותם.
לא שמת לב אליהם, כי הם הלכו לאיבוד בתוך כל הנתונים, אבל עכשיו את ממוקדת באופן אקטיבי, בחיובי. ותתחילי לראות הרבה יותר דברים טובים, או כשתתחילי לראות הרבה דברים טובים, מה שהולך לקרות זה שתתחילי להרגיש הרבה יותר טוב. או כשתתחילי להרגיש יותר טוב, אתן כבר יודעות איך זה ממשיך. וגם יודעים, אני מדברת בנקבה, אבל זה גם לזכרים ולכל מגדר אחר, גם יודעים. זאת אומרת, כל מה שזה דורש ממך זה להעלות שאלה כאן, באופן מודע ויזום במוח שלך, במקומות שונים כשאת נכנסת אליהם. זה לא קשה, נכון? מי שרוצה עוד טיפים והשראה חיובית יכול למצוא אותי בפייסבוק שירלי נס ברלין באנגלית, או באינסטגרם פוזיטיב שירלי. אני מאחלת לכם המון הצלחה. ביי. פוזיטיב שירלי, אני רוצה להגיד לכם שרק החיוך שלה גרם לי להרגיש חיובית ושמחה. ואם כבר כך, אז אני רוצה לספר לכם שאתמול יצא לדרך קמפיין ה-500 שלנו. מה זה אומר? בעזרתכם אנחנו רוצים להגיע תוך שבועיים ל-500 מעגלים לטובה עבור עמותת צעדים קטנים. מה מעגלים? מעגלים בצורה קבועה מכל רכישה בכרטיס האשראי את ההפרש לשקל הקרוב. למשל, חיוב הרכישה של מחברת בסכום של 9 שקלים ו-70 אגורות יעוגל לסכום של 10 שקלים, כלומר תרמתם 30 אגורות. בשבילכם זה ממש כסף קטן. מדובר בשקלים בודדים בחודש, אבל יחד עם כל המעגלים זה יוצר סכום שיוכל לממן פרויקט חשוב נוסף שלנו בעמותה. חסרים רק עוד 125 מעגלים על מנת להגיע ליעד. לחצו על הקישור להצטרפות שעולה עכשיו בצ'אט, שתפו עם עוד חברים, ושלושה מתוך כל המצטרפים בתקופת הקמפיין יזכו בשובר של 500 שקלים לרכישה במגוון בתי עסק ומסעדות. שיפתחו בקרוב, אני מקווה. ניפגש שוב בעוד כחצי שעה, בשעה 6 בדיוק. ביי בינתיים. השנה נחגוג יום הולדת 10 לעמותה. מוזמנים להגיע לטובה לצעדים קטנים. עיגול קטן שלכם שווה חיבוק גדול עבורם. מה זה עיגול לטובה, אתם שואלים? זה רעיון פשוט גאוני שמאפשר לתרום את עודף האגורות בכרטיס האשראי לעמותה שאתם בוחרים. כמו צעדים קטנים. כמה שקלים בכל חודש שבזכות מאות אלפי מעגלים לטובה משנים חיים כל יום. אם היה לי כרטיס אשראי, גם אני הייתי מעגל, בחיי!